חסרת משמעות. הגישה שלך חסרת משמעות? לעולם? כן. מה זה אומר? מה קורה בפועל, בפועל? בפועל? כן. בפועל אני אעשה דברים. אבל... אני מרגיש שאני מעדיף לוותר על הדברים שאני אעשה. אז למה אתה עושה אותם? כן ברירה, כן, אני חייב לפעול. אתה חייב לפעול? כן. למה אתה חייב? אז אתה מעדיף לוותר על דברים שאתה חייב לוותר עליהם? רגע, אתה דובר על דברים שקורים מעצמם, כאילו, נגיד שאתה נושם, נגיד? לא, כל פעולה שאני עושה, נגיד... רגע, נגיד שאתה נושם, נגיד? לא, זה זה שאני נושם... אמרתם קורים מעצמם, אתה נושם זה מעצמו, נכון? לא, לא אמרתי, קורים מעצמם, לא אמרתי גם... הכוונה שאתה חייב, ואז מה? אתה מדבר על דברים שקורים מעצמם, כאילו? לא, דברים שקורים שאני עושה. אז אתה עושה אותם. אני עושה אותם. אתה יכול לא לעשות אותם? זה דברים שאתה, כאילו זה דברים שנגיד כמו שאתה נושם שזה קורה מעצמו, דברים שאתה יכול לא לעשות ואתה עושה? דברים שאני חייב לעשות, כאילו... אתה יכול טכנית, תקשיב, לנשום, אתה מתאמץ לנשום? לא. אוקיי, אתה מדבר על דברים שאתה בוחר לעשות אותם או שאתה לא בוחר? כן, שאני בוחר לעשות. בוחר, זאת אומרת שאתה יכול לא לעשות ואתה עושה. כן. אז מה השאלה? השאלה היא, אני בוחר לעשות אותם, שאלה, אבל עדיין הם ריקנים. ריקנים, מה זאת אומרת? הם לא מובילים לשום מקום. לא מובילים לשום מקום? כן, כל פעולה לא מובילים. אתה רוצה להגיד לי נגיד שאתה לא מקבל משכורת על העבודה שלך? זה בעצם מה שאתה מנסה לומר? מה זאת אומרת לא מובילים לשום מקום? אם לא היית מקבל משכורת על העבודה, היית ממשיך לבוא לעבוד? לא. למה לא? כי זה לא מוביל לשום מקום, נכון? כן. ועכשיו אתה ממשיך לבוא לעבוד? כן. למה? כי זה מוביל אותך למשכורת. כן. נו. אז כל פעולה מביאה לי על הקודשי. מישהו רוצה לתת את התשובה המקומי? שנקצר? מה השאלה? הוא לא רוצה להרגיש ריקנות. זה מה שהוא עושה. מישהו רוצה להגדיר את הרב בשני משפטים, לתת לו פתרון במשפט? נו. תקשיב, בוא נקצר, אוקיי? יש לך בחיים דברים שאתה חושב שהם טובים ושהם רעים. המצב הוא ששום דבר בחיים הוא לא מושלם, אתה לא מצליח שום דבר לראות אותו כמושלם. הדברים שאתה עושה, אתה חושב שהם יותר טובים מרעים כי אחרת לא היית עושה אותם. אף על פי כן, אתה לפחות, אתה עד 49%, לא יותר מזה, עד 49% חושב שהם גם לא טובים או חסרי משמעות. עד כאן הבנת? קודם כל, אם אתה הולך לעבוד, זה אומר שאתה חושב שזה יותר הביא לך תועלת מנזק. כי אם היית חושב שזה יותר לא משנה ממשנה, לא היית עושה את זה. זאת אומרת, לפחות 51% אתה חושב שזה משנה. לא משנה איך אתה צורף, לא משנה מה תספר סיפורים, אם בחרת לעשות, אם חווית שבחרת, זה אומר שיותר רצית ולא רצית, זה אומר שלפחות ב50.% חשבת שזה כן משנה. עד כאן זה ברור. אלא מה? שבדרך כלל אנשים... חושבים על מה שהם עושים, שזה משנה נגיד ב-90%, 80%, 95%. אצלך אתה חושב שזה משנה נגיד ב-50, 60, 70, אבל יש לך גם הרבה דברים שאתה עושה שאתה מרגיש עד 50% שזה לא משנה. הבנת? ולכן אתה קורא לזה ריקנות, אוקיי? עכשיו, כל הבא מתחילה, עכשיו, מה הפתרון? עכשיו, קודם כל, למה זה נובע? זה נובע מזה שבאמת מצד האמת, שום דבר הוא לא באמת, אין איזה משהו שהוא מחויב. אם היה בחיים האלה משהו שמחויב, אז כשהיית עושה אותו, היית מרגיש משמעות. כאילו, מה יגרום לך להרגיש משמעות? אם זה עושה דבר, אם אתה תפעל למען השגת מטרה שהיא מחויבת, אז אתה תרגיש משמעות. לעומת זאת, אם אתה פועל למען השגות מטרות שהן לא מחויבות, אז אתה לא יכול להרגיש משמעות מוחלטת. עכשיו, אם אתה מחפש להרגיש משמעות מוחלטת, אין פה איזו מטרה שאם תחפש אותה, תרגיש משמעות מוחלטת, אין דבר כזה. אתה קודם כל עד כאן הבנת? כן. עכשיו, אם באמת, עכשיו איך התחילה השיחה, אמרת, כל דבר שאני עושה, אני מרגיש ריקנות, נכון? עכשיו, מה האמת? שאם באמת בכל דבר, והריקנות אמרת שזו תחושה של לא משנה, נכון? עכשיו, מה האמת? שאם באמת בכל דבר בחיים אתה מרגיש שזה לא משנה, אז גם היית מרגיש שזה לא משנה אם זה ריקנות או לא ריקנות, וגם אז לא הייתה לך את השאלה מלכתחילה. אם באמת היית חושב שכל דבר בחיים הוא לא משנה, אז גם היית חושב שזה לא משנה אם אתה בריקנות או לא,
אז גם לא הייתה שום שאלה. אלא מה, שלמזלך הגרוע, אתה חושב שזה לא משנה, אבל אתה חושב שזה גם כן משנה. ואחד מהכן משנה שלך, שזה משנה לא להרגיש ריקנות. כאילו יש מלא דברים שאתה חושב שהם לא משנים, אבל אחד מהדברים שאתה חושב שהם כן משנים זה לא להרגיש ריקנות. ולכן, או שתקבל את המשחק, עד כאן הבנת? ולכן, או שתקבל את המשחק איכשהו, ותגיד, אוקיי, בחיים אין שום מטרה מוחלטת, אני לא מחפש מטרות מוחלטות, כל דבר יש לנו חסרונות, אתה עוד מרגיש ריקנות, יש אנשים שכשהם עושים דברים הם בכלל מרגישים איסורי מצפון, כי הם בכלל לא רוצים לעשות את זה, זה עוד יותר גרוע, אתה מבין? אז אתה מסתכל על המשנה ועל הלא משנה, יש כאלה שמסתכלים על המשנה ועל הכדאי לא לעשות, שזה עוד יותר גרוע. יש אחד שעושה פעולה חושב שכדאי לעשות אותה ב-51% וב-49% חושב שזה לא משנה, נגיד כמו. יש אחד שעושה פעולה חושב שכדאי לעשות אותה 51% ו-49% חושב שכדאי לא לעשות אותה, שזה עוד יותר קונפליקט. מהיבט מסוים. בין כך ובין כך. אז או שתקבל את המשחק איכשהו, שתבין שכל המטרות בעולם יחסיות למוחלטות, אף פעם אין שום מטרה מוחלטת, ואל תצפה לקבל משהו מוחלט. אתה רוצה משהו מוחלט, זה לא קשור לפה, תצמד לאמת, תגיע למוחלט. כאילו, אם הרצון שלך למצוא משהו מוחלט, הוא לא קשור למטרות בכלל בחיים האלה. אתה רוצה משהו מוחלט, אתה צריך להצמד לאמת, לפי הספר, ועד שתחווה את המוחלט, אוקיי? אבל זה לא קשור למשחק פה בכלל. המשחק פה אין טעם לחפש משהו שאם שאתה כל כך תרצה אותו שתרגיש משמעות, אין כזה פשוט. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שפשוט תתאמץ, אם אתה חושב שזה לא משנה, אז אולי תנסה להבין שזה גם לא משנה בכלל אם זה משנה או לא משנה, כאילו, ומה זה משנה אם זה ריקנות או לא, כאילו, לך על זה עד הסוף. אם אתה הולך על התפיסה של הלא משנה, אז תגיד, גם לא משנה אם זה יש ריקנות או אין ריקנות. או שמהצד השני, תתחיל להגיד שזה כן משנה דברים אחרים. תבין אותי? כי אם אתה לוקח מטרות ואתה אומר שהן לא משנות... איך אני יכול להגיד שאין הבדל בין ריקנות ללא ריקנות? איך אתה יכול... יש... איך אני יכול להגיד שאין... יש משהו שאתה חושב שאין, שהוא לא משנה נגיד? איזה נגיד דבר אתה עושה ואתה חושב שהוא לא משנה? נגיד לעבוד, נניח. אוקיי, איך אתה יכול להגיד שלעבוד זה לא משנה? שאין הבדל בין לעבוד ללא לעבוד, איך אתה יכול להגיד כזה דבר? אתה יכול להגיד כזה דבר? תן לי דוגמה לדבר אחד שאתה מרגיש כלפיו ריקנות, פעולה שאתה עושה אותה ואתה מרגיש ריקנות לגמרי. נגיד שעות שינה כמה שעות אני ישן? נו, מה איתם? אתה לא רוצה לישון? זה לא משנה כמה אני לישון. אני יכול לישון הרבה, אני יכול לישון... אז מה אתה מנסה לומר? לא עולה לי כרגע. איזה דבר? אמרת רוב הדברים שאתה עושה, אתה מרגיש ריקנות. כן, אוקיי. נו, מה? תן דוגמה. נלבש. אוקיי, ואתה עדיין משקיע במה נלבוש? לא. אז מה הבעיה מלך התחילה? אמרת שיש דברים שאתה חייב לעשות אותם, אז אתה מרגיש כלפי מריקנות. כן. אמרת את זה? כן. נו, אז תן דוגמה. לא. יש דברים שאתה מרגיש שאתה חייב לעשות אותם, ושאתה עושה אותם, למרות שאתה לא בא לך כל כך לעשות אותם? לדוגמה? כמו ללמוד. אוקיי. אתה חושב שללמוד לא מביא תועלת? מביא. אז למה אתה מרגיש ריקנות? אמרת שריקנות זה לא משנה. כן. תקשיב, זה לא משנה כל כך הדוגמה. בגדול, תיקח את התחושה שאומרת לך על משהו שהוא לא משנה, שאם תבדוק למה זה לא משנה, למה זה לא משנה, אתה תראה שגם זה לא משנה, כאילו לפי אותו היגיון אתה גם יכול להגיד שזה לא משנה אם זה ריקנות או לא ריקנות, כי מה זה משנה אם זה ריקנות או לא? בדיוק כמו אותו סיבה שזה לא משנה ללמוד או לא ללמוד. יש הבדל בין ריקנות ל... אם יש הבדל בין ללמוד ללא ללמוד. הבנו את הסיפור. אתה הבנת את הסיפור? כן.
יש הבדל בין זה שאני רוצה לעשות את זה, לבין... לבין זה שאני עושה את זה, ואני לא... אבל אין לי חשק לעשות את זה. לא הבנתי את השאלה שלך. נגיד, אני עושה את משהו? לא משנה. אני יודע שזה לא משנה. הלאה, עכשיו... בוא נגיד, אוקיי, סגרנו את העניין? אוקיי, אני אחזור ואסביר עוד פעם. בן אדם שמחפש להשיג משהו מוחלט, הוא תמיד יהיה בתחושה של ריקנות. אם אתה תחפש איזו מטרה, שאתה תגיד, אני חייב למצוא מטרה שתשנה לי את החיים. אין מטרה שתשנה לך את החיים, אין שום צורה שאם תשיג אותך, החיים שלך ישתנו מקצה לקצה, פשוט אין כזה. למה? כי כל דבר יש בו חיסרון, אתה תגיע אליו, אתה תראה את החיסרון שלו, אתה תרצה את ההפך וכו'. אוקיי, אין.